ערב טוב. תודה שבאתם. אני רוצה לשאול את עצמנו שלוש שאלות. מהם האתגרים שמציבה לנו המאה ה-21? מהי המשימה החינוכית של מערכת החינוך בעת הזאת? איך נכשיר את הבוגר שלנו? איזה ידע, ערכים ומיומנויות הוא צריך כדי שהוא יוכל לתפקד לטובת עצמו בעשורים הבאים ולטובת החברה שהוא יחיה בה? ומה תפקידו של המורה בעת הזאת? המאה ה-21 מציבה לנו אתגרים שלא היו כמותם. בואו נדגום ככה ביחד כמה מהם. ההתפתחות הטכנולוגית, המהירה, הקצב המהיר ששירותים, מוצרים וכלים נכנסים לכל תחום בחיים שלנו. מצד אחד, הם תורמים ללא ספק לרווחה, לאיכות חיים. אבל מצד שני, יש להם גם הרבה מאוד אפשרויות לקידום אישי ולקידום מקצועי. אבל בה בעת, הם גם מציבים הרבה מאוד דילמות אתיות שלא היו חלק מהחיים שלנו עד היום. והדילמות האתיות האלה נמצאות בכל תחום, בתחום הביטחון, בתחום הרפואה, בתחום צנעת הפרט, בתחום הפרסום והשיווק, בתחום של האפשרות לנצל אוכלוסיות חלשות לרעה. ההישענות שלנו עצמנו על המדיות האינטרנטיות, ויש לנו כל הזמן דוגמאות. כמה קשה לנו להיפרד מהמכשיר הזה, אנחנו אוהבים אותו. לוקחים אותו איתנו לכל מקום. גם בזה יש סכנות של התמכרות, שיכול להיות להם נזק לאורח חיים פעיל ובריא, לקשרים אמיתיים, משמעותיים ואותנטיים בין בני אדם. הגלובליזציה מוסיפה את התופעות שלה, מביאה תחרות עצומה על משאבים, על מקורות ידע, על הון אנושי. אם ניקח רק לדוגמה את המושג של קהילה, עד לא מכבר, כמה עשורים, המושג קהילה הייתה לו משמעות מאוד ברורה. הוא היה קשור לטריטוריה, הוא היה קשור לתרבות, הוא היה קשור לגיאוגרפיה, הוא היה קשור למשפחה, להקשר משפחתי, להקשר של שפה. היום רבותיי, קהילות הולכות ומשתנות בקצב אש. קודם כל, פרטים וקבוצות. נעים ממדינה למדינה, מיבשת ליבשת. שוב, כחלק מהתחרות על מקומות פרנסה, על הון אנושי, על אפשרויות לקיום. אבל לא רק התנועה הפיזית. שוב, נחזור למכשיר האהוב הזה שלנו. מה הוא מאפשר לנו? בנגיעה אחת, אני יכולה להיות חברה בכל כך הרבה קהילות חוצות יבשות וחוצות גבולות. בפייסבוק, בלינקדין, באינסטגרם, בטוויטר. ועוד כהנה וכהנה. אז מה המשמעות החדשה של קהילה? ומה ההשפעות של זה על התרבות הנוער ועל התרבות שלנו בכלל? התהליכים הגלובליים, לצד ההתפתחות המואצת של הטכנולוגיה, שינו לחלוטין את עולם הידע. אנחנו כבר לא חיים בעולם של יש בו היררכיה וסמכות של ידע. אין יותר סמכות של ידע. רבותיי, לא ההורה, לא המורה, לא הרופא, לא אף אחד, הוא לא אוטוריטה יותר. הידע הוא של כולנו, הפכנו להיות חברת ידע. הוא נגיש, הוא זמין, הוא נמצא בכל מקום. ובעידן כזה, שהידע כל כך זמין וכל כך נגיש, והוא מכפיל את עצמו במהירות כל כך גדולה, שימו לב, מצד אחד, הגידול של הידע הוא אקספוננציאלי. מצד שני, ההתיישנות של חלקים משמעותיים וגדולים ממנו, שהופכים להיות לא רלוונטי, קורית בדיוק באותה קצב ובאותה מהירות. רק לזה, אתם יודעים איזה השלכות יש על עולם העבודה? מקצועות שהיו עד לפני זמן לא רב, מקצועות יוקרתיים, נחשבים, פסו מן העולם. מקצועות חדשים נולדים. אנחנו לא יכולים אפילו לדמיין איזה מקצועות יהיו כאן איתנו בעוד כמה שנים. יש לזה השפעות עצומות על עולם ההשכלה הפורמלי, על החשיבות של תעודה. רבותיי, החלום של כל אמא יהודיה, לשבת פה בטקס קבלת התואר של הבן או הבת שלה, להגיד וואו, עכשיו אני יכולה לנוח.
אני את שלי עשיתי, רק אחרי שאני ארוץ ויספר לחברות ולשכנות על הגאון הפרטי שלי. אבל החשיבות של ההשכלה הפורמלית והתעודה הזאת הופכות להיות מאוד מאוד מוגבלות ותחומות בזמן. כי אם אני לא אמשיך ואתעדכן, השינויים האלה יהפכו אותי מהר מאוד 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 ללא רלוונטי, ויפלטו אותי מעולם העבודה. לא רק זה, אלא שבתקופה הזאת, בזכות כל ההתפתחויות הטכנולוגיות, גם תוחלת החיים כל כך עולה. אז עם כל השינויים האלה אנחנו נחליף כמה וכמה קריירות. ובטח גם יהיה מי שידאג שגיל הפנסיה יעלה, אז נצטרך להחליף עוד כמה קריירות עד שנגמור לעבוד. כל זה דורש יכולת התאמה והסתגלות, ויכולת להיות לומד לאורך כל החיים. אז בתוך כל אי-הוודאות הזאת, מה אנחנו צריכים לעשות? מה יעשה העולם החינוכי? מה יקרה בתוך בית הספר? מה יהיה תפקידו של המורה, כמו ששאלנו? אז אם עד עכשיו הדאגתי אתכם מאוד, בתוך כל כך הרבה אי-וודאות ושינויים מהירים, אני רוצה לומר מה כן ודאי ומה כן אנחנו יודעים בעת הזאת. קודם כל, יש תחום אחד שיש עליו הסכמה חוצת גבולות. הידע, החשיבות שלו מוגבלת יחסית למה שהייתה בעבר. קודם כל, אני רוצה להביע את דעתי שאין דבר כזה בוגר בלי גוף של ידע. מי שאין לו גוף של ידע לא יכול להיות אדם משכיל. אין לו תיבת תהודה. אין לו את קומת הבסיס שעליה צריכות להיבנות הקומות הנוספות. אבל גם אם הידע הזה אולי הוא מוגבל והוא לא מספיק כדי לחיות חיים שלמים ואנחנו יודעים שלא, כולנו מסכימים היום, בכל המדינות המתפתחות והמפותחות, אין קובעי מדיניות חינוך שלא שמים בראש סולם העדיפויות עכשיו את הדחיפות להכשיר למיומנויות ולכישורי חיים. ואיזה כישורי חיים נדרשים בעידן כזה? אם הידע הוא כל כך משתנה, והוא כל כך מהיר, והמשימות והאתגרים הם כל כך מורכבים, אז קודם כל, אני חייב שתהיה לי ראייה מערכתית ואינטגרטיבית, ויכולת לנתח מצבים ושינויים, גם בסביבה הקרובה שלי, וגם בסביבה הרחוקה שלי. אם הבעיות הן כל כך מורכבות, אני בוודאי לא יכול להתמודד איתם לבד. קודם כל אני חייב יכולות טכנולוגיות כדי להגיע לידע שנמצא בכל מקום. אבל גם אם אני אעבוד 24 שעות ביממה, אני לא אצליח לדעת את כל מה שצריך לדעת על דברים מורכבים. ולכן אני חייב לדעת לעבוד בצוות. אני צריך לדעת לעבוד בקבוצה. ואם אני צריך לדעת לעבוד בקבוצה, אני צריך שיהיה לי מיומנויות תקשורת ומיומנויות בין אישיות. ואם אני רוצה שהקבוצה הזאת תהיה אפקטיבית, אז אסור שהיא תהיה הומוגנית. היא צריכה להיות הטרוגנית. ואז אני צריך גם רגישות חברתית ורגישות תרבותית. ואם אני עובד בצוות גלובלי, אז אני צריך גם רגישות בין תרבותית. ואני צריך להכיר שפות. ובוודאי שאני צריך להמשיך ולשכלל את היכולות שלי ולהיות בעל חשיבה יצירתית וחשיבה ביקורתית. כי אחרת איך אני אדע בכלל למיין ולסווג את כל הידע הזה? ולשאול את עצמי מה האינטרס מאחורי מי שדחף לי אותו קדימה? והאם הוא אמין? והאם הוא מדויק? ואיך אני ממיין אותו ומסווג אותו? לכל זה אני צריך להיות לומד מאוד מאוד עצמאי. אבל לא רק הוודאות של הצורך במיומנויות ברורה לנו. אני מאמינה שדווקא בעולם שהשינויים בו כל כך מהירים, מעטפת ערכית, קוד אתי ומוסרי, מתווה דרך, עם ערכים ברורים, הוא הכרחי וחשוב מאי פעם. החשיבות של ערכים כמו זכויות אדם, צדק חברתי, צמצום פערים ושוויון הזדמנויות, נתינה ותרומה לקהילה, חמלה על החלש, וכמובן חשיבות לערכי קיימות, כי יש לנו גם אחריות למשאבים של הדורות הבאים, הם ערכים הכרחיים בעת הזאת. הערכים האלה והמעטפת הערכית והמוסרית, חינוך למוסר ואתיקה ולאזרחות טובה, הם הדבק האנושי, הם הליבה והלב
לא רק של כל מערכת חינוכית, אלא של כל חברה אנושית שוחרת טוב. בלי המעטפת הערכית הזאת, מה נעשה עם כל הפיתוחים הטכנולוגיים האלה, ואיך נוודא שנשתמש בהם לטובה, ולמען איכות חיים טובה יותר? אנחנו גם יודעים שבעולם גלובלי כזה, שאליו אנחנו מכוונים את הבוגר שלנו, לצד המיומנויות של המאה ה-21, לצד שיאפשרו לו לסגשג ולהצליח, ולתרום לעצמו מבחינה כלכלית ולהתקיים בכבוד, לצד הערכים שיתנו לו חיים של משמעות, הוא חייב גם להיות בוגר גלוקלי, כזה שמכיר את המורשת שלו, של מדינתו, את ההיסטוריה שלו, את התרבות שלו, את השפה שלו, כדי שהשורשים שלו יהיו כאן, ושהמחויבות המוסרית שלו והערכית שלו, והתרומה שלו לקהילה תהיה כזאת שתרצה לשפר את איכות החיים והחברה בישראל. אז בתוך כל המורכבות האדירה הזאת, יש כאלה שאומרים, די, המורה הוא כבר לא יכול להיות רלוונטי. מה הוא יעשה בא עם עצמו ואישיותו לכיתה? הוא יכול להתמודד עם זה שבעוד איקס שנים, התלמיד שלנו יקום בבוקר, הדלת של המקרר תדבר איתו. תגיד לו, היום יש לך ככה וככה וככה בבית ספר. הוא יפתח את הכפתור של הטלוויזיה, הוא יראה סרט תלת מימד על רעידת אדמה או על הר געש, והוא יחווה את החוויה הזאת. הוא יצא לחדר המדרגות, מארון החשמל תצא לו הלוגרמה, שתפעיל את כל החושים שלו. מה יעשה המורה? מה הוא יכול להביא לכיתה? ואני אומרת, לא רק שמעמדו ומשמעותו של המורה יפחתו, לא רק שחשיבותה של מערכת חינוך תרד, אלא מערכת חינוך שיש בה מורים, שהם עצמם בעלי הכישורים והמיומנויות של המאה ה-21, שהם עצמם יודעים לנתח מצבים, את השינויים בסביבה הקרובה והרחוקה שלהם, להנגיש את הידע העצום הזה שנמצא מחוץ לגבולות הכיתה, לשבור את גבולות הכיתה, ולתת לילדים לחוות אותו, בפנים ובחוץ. מורים שהם בעצמם מזדהים עם ערכים של צדק חברתי, של זכויות אדם, של קיימות, של חמלה, שהם בעצמם רגישים לניואנסים החברתיים, ונוגעים באדם ובאישיות ומתאימים את העבודה שלהם אליו, שהם עצמם יודעים ללמוד מהעמיתים שלהם ולשתף פעולה, הם דמויות המופת שהתלמידים שלנו צריכים לראות בבתי הספר. מורים שמבינים את התפקיד שלהם כמנחים, כמי שמלווים ותומכים, לא רק בהתפתחות האינטלקטואלית של התלמיד, אלא גם בהתפתחות המוסרית שלו, החברתית שלו, הרגשית שלו, הערכית שלו. מורים כאלה שנוגעים באנשים, בצמתים המשמעותיים של ההתפתחות בחיים שלהם, אנשים לא שוכחים אותם. מערכת חינוך, שאלה יהיו מוריה, ושאלה יהיו התפקידים שהיא תבצע, גם תכשיר בוגרים שיהיו מאושרים, יצרניים, יחיו חיים של משמעות, יתרמו לחברה שהם חיים בה, וגם יכשירו דור שיוכל להתמודד עם האתגרים המורכבים שהעשורים הקרובים מזמנים לנו. תודה רבה לכם.